תודה רבה לך, שמעון. אנחנו עם המשדר המרכזי. אנחנו מתחילים. שלום וערב טוב לכן. שוב שיא נדבקים חדש בקורונה, 3,425 בני אדם הובחנו אתמול כחיוביים לנגיף הקורונה. כ-3,000 שוטרים השתתפו מהערב במבצע אכיפת הסגר הלילי ב-40 יישובים אדומים ושכונות אדומות שנכנס לתוקפו לפני כשעה וימשך עד השעה 5 בבוקר. במשטרה מבהירים כי הכניסות לאותן ערים ושכונות אדומות לא יאסרו, אלא רק היציאה של תושבי האזור תיאסר באותן השעות. ואנחנו פותחים עם העדכון שלך, כתבנו הלל ביטון רוזן. אתה נמצא באלעד, שגם היא נצבעה באדום. כן, שלום, ערב טוב. אנחנו נמצאים כאן בכניסה לעיר אלעד. ניתן לראות את הכניסה עם כוחות המשטרה שמתחילים לבצע את מלאכת הסגר הלילי, כפי שהגדירו אותו במערכת הבריאות. אני יכול לדווח עם שלמה הצלם, ככה עשיתי את המצלמה טיפה אחורה, על אפילו פקק תנועה שמתחיל להיווצר פה בכניסה לעיר. התושבים שנכנסים אל תוך העיר אלעד, לעתים פותחים את החלון ומסננים אמירות של כעס. גם התושבים שנמצאים כאן ממש בכניסה לעיר פה על המדרכה והגיעו לראות אותנו מצד ימין שלנו, אומרים אמירות של כעס, איך אתם עושים לנו את זה? ראש העיר אפילו ביקש מהם אם הם יכולים להיכנס חזרה לבתים כי יש סגר, והם השיבו לו שהם מפגינים, שהם מוחים בכעס על מה שקורה. משרד החינוך מפרסם לפני זמן קצר נתוני הדבקה במערכת החינוך מאז בעצם התחילה שנת הלימודים, והנתונים הם מעט מעניינים. 186 תלמידים התגלו כחיוביים לנגיף הקורונה מהערים האדומות. מחוץ לערים האדומות, 1,631 תלמידים התגלו כחיוביים לנגיף. תלמידים שנמצאים בבידוד, רק 1,013 מתוך הערים האדומות ו-23,767 מחוץ לערים האדומות. הנתונים הללו בהחלט מעלים סימן שאלה קשה, האם אותם הגבלות יחסית חמורות וגם הסגר הלילי הזה, האם באמת הוא נכון וצודק, בעיקר לנוכח תחושות האפליה הקשה שמעלים גם ראשי הערים החרדיות וגם ראשי הערים הערביות, שמרגישים שפשוט מפלים אותם. כן, תודה רבה לך, הלל, על העדכון הזה. כאמור, ראש הממשלה בנימין נתניהו ערך היום סיור בבית שמש, עיר שאומנם מסווגת ככתומה, אבל הסגר הלילי יאכף בכמה שכונות בתוך בית שמש מוגדרות אדומות, שם הוא אמר שיעביר חלק מהסמכויות לראשי הערים. הנה. כן, בואו נעבור לשמוע את הדברים שאמר מוקדם יותר פרופסור גמזו, שהתייחס בתדרוך השבועי להחלטה להטיל עוצר על הערים האדומות, והוא אומר כי זו החלטה קשה, אבל חייבים לעצור את ההדבקה בערים האדומות. הוא כאמור לפני זמן קצר נכנס לבידוד לאחר שבא במגע עם חולה מאומת. הנה דברים שאמר מוקדם יותר. צריכים לעצור התקהלויות. אנחנו צריכים לעצור התקהלויות מדביקות. ובטח, ובטח, ובטח בערים אדומות. תראו, הערים האדומות במדינת ישראל, שיעור התחלואה שלהם הוא מהגבוה ביותר בעולם. אין הרבה ערים כאלו בעולם. אתה מביא צעדים לשרי הממשלה. שרי הממשלה צריכים להחליט על הצעדים. הם צריכים לעשות שיקולים. חלק מהשיקולים הם שיקולים רוחביים, הם לא רק האפקט האפידמיולוגי. הם שיקולים של האם זה נכון להם לסגור ערים, חלק מהערים כן וחלק מהערים לא. וכן, לפעמים יש שיקולים שנובעים מההערה שהם מקבלים מרשויות, מראשי ערים, הם מקבלים הערות, הם שוקלים, האחריות בסופו של דבר על כל התהליך הזה הוא אצלם. ולכן אני מכבד החלטות שכאלו. האם אתה שואל אם אני, או אם היו יושבים שם רק גורמי מקצוע, היו מסתכלים רק אפידמיולוגית, ברור שההחלטה הייתה אחרת.
אומרים עכשיו ערב טוב לשר המודיעין, אלי כהן, שלום. שלום, ערב טוב. אומר פרויקטור הקורונה, פרופסור רוני גמזו, שיעור התחלואה בערים האדומות הוא מהגבוה בעולם. האם הסגר הלילי הוא זה שיצליח לפתור את בעיות התחלואה? הסגר הלילי לבד לא יצליח לבוא ולפתור את כל הבעיות. הסגר הלילי בהחלט ימנע באותם מקומות, בערים ובאותם יישובים, התגודדות שהיינו רגילים לבוא ולראות. ראינו אנשים שאומנם לא קיימו חתונות באולמות, אבל קיימו בחצרות הבתים, בהשתתפות של מאות אנשים, כן. וזה בהחלט גורם הדבקה. לכן אותו סגר, מי שעה שבע בערב, בהחלט ייתן פתרון. אז באמת, במאבק באמת הזה דיברת על אותן דיבר. של הקורונה, כן. אנחנו חייבים לשתף פעולה, הממשלה והאזרחים. אני יודע את הכוונות של פרופסור גמזו, אני יודע את הכוונות של שר הבריאות, אני יודע את הכוונות של כולם, אבל כן. חייבים להירתם את זה. אז דיברת באמת על אותן חתונות, ויש תחושה שבגל השני, בגל הזה של הגל השני של הקורונה, הציבור כבר לא מפחד, הכל פתוח כרגיל. דיברנו על החתונות במגזר הערבי, על החפלות, על ההפגנות שהן מתנהלות כסדרן. איך הציבור אמור להרגיש מורתע ולפחד לפחד מהקורונה? תראי, במהלך חודש פברואר מרץ, שהקורונה למעשה התחילה, אני הייתי שר הכלכלה והתעשייה, בהחלט הייתה חוסר ודאות מאוד גדול על גבי הנגיף הזה, מה המשמעות שלו, מה ההשלכות שלו. אני רוצה להבהיר, קודם כל מדינת ישראל יכולה להתמודד גם עם 2,000 נדבקים ביום. השקענו יותר מ-11 מיליארד שקלים במערכת הבריאות, להערכתי, תוך 6 חודשים יהיה חיסון לנגיף הקורונה, ועד אז אנחנו צריכים מבחינתי לתת שני דברים עיקריים. לכל מי שנדבק בנגיף הקורונה, לתת לו את הטיפול הבריאותי הטוב ביותר, ואנחנו עושים את זה, ומן הצד השני, לסייע לכל אותם עסקים שנמצאים בקושי, בעיקר עסקים שנשענים על תיירות חוץ, אולמות אירועים וכדומה, לתת להם את הסיוע עד אשר אנחנו מגיעים לאותה תקופה שיהיה את החיסון עוד 6 חודשים. אני שואלת אותך, כי יש תחושה בקרב הציבור שאנחנו לא נראה את האור, לא רואים את האור בקצה המנהרה. מספרים ממשיכים לעלות מיום ליום, כבר היום אנחנו, כבר נוסיף. אנחנו קודם כל, אנחנו גם מגדילים את היקפי הבדיקות. יש הרבה מדינות שפשוט אין בהם נדבקים בקורונה, מהסיבה הפשוטה, שפשוט לא עושים כאן בדיקות. הרי מרבית האנשים שנדבקו בנגיף הקורונה לא נדרשים לשום טיפול בריאותי. ולכן להערכתי, המודל של הערים האדומות והערים הירוקות יוצר את התמריץ של ראשי הרשויות לבוא ולאכוף ולמנוע את אותן התקהלויות המוניות שהובילו לאותו גל של הדבקה. אני, כממלא מקום ראש הממשלה בוועדת השרים לענייני שבק, אישרתי רק ביום ראשון האחרון את המשך השימוש בכלי של השבק. אני אתן לך נתון מדהים, באמצעות הכלי הזה למעלה מ-40% מהנדבקים אותרו. כלומר, okay. הכלי הזה של השבק מציל חיים של מאות אנשים ומונע סגר של המשק. אני חושב שאנחנו צריכים להמשיך במודל הזה על מנת למנוע את הסגר שמדברים עליו בחגים. אז אני רוצה באמת לדבר איתך על המסרים שיוצאים מתוך הממשלה, מתוך הקואליציה, מתוך האופוזיציה. הרי אין תמימות דעים גם בתוך הכנסת עצמה. רק אתמול שמענו את חבר הכנסת אביגדור ליברמן אומר, קורא לציבור לא להישמע להנחיות הממשלה, קורא להנחיות של הממשלה פקודות בלתי חוקיות בעליל. אנחנו זוכרים איך בגל הראשון יאיר לפיד קרא לציבור לא להישמע להוראות הסגר, וגם מתוך הממשלה חברת הכנסת טיפת שאשא ביטון מדברת על כך שאין נתוני הדבקות מתוך ההפגנות, אין הדבקות בחדרי כושר. כלומר, כל הזמן אין תמימות דעים בקרב מקבלי ההחלטות. מה הציבור אמור להבין? קודם כל, לגבי ליברמן, חשוב להעביר משפט אחד גם לצופים. ליברמן 20 שנה בפוליטיקה, הרבה דיבורים ואפס מעשים. תאמיני לי, אם תזכרי חוק אחד משמעותי שהוא עשה, את אפילו אם תזכרי בהמשך השבוע, אני מזמין אותך לדבר איתי, ואם מישהו זוכר בהחלט כזה דבר, שיבוא ויעיר את עינינו. כן. אבל אנחנו מדברים כאן על נושא של אנרכיה, לבוא ולא לכבד בנושא הזה את החלטות הממשלה. ראינו את כל אותם גיבורים גדולים שאומרים לבוא ולפתוח את המשק, ועכשיו שיש תחלואה, אומרים שיש בעיה. אנחנו תמיד צריכים לאזן בין השיקול הבריאותי, שהוא קודם כל השיקול המרכזי והראשון לסוגיה הכלכלית. ובואי נראה שאת מסתכלת גם היום על מדינת ישראל, שיעור התמותה הוא מהטובים ביותר במערב. בישראל נכון היום נפטרו יותר מ-1,000 אנשים, ונבהיר ליטל, כל אדם זה עולם ומלוא. אבל כן. במדינות דומות לנו, בלגיה, הולנד, 8,000 נפטרים ויותר. כן. בנושא התקציבי, ראינו בהתחלה את חלק מגורמי התקשורת מזינים את אותם בעלי עסקים. יותר מ-350,000 עצמאים קיבלו סיוע. יותר מ-70,000 עסקים. אני בדיוק הולך מכאן לישיבת הממשלה על מנת שאנחנו נוכל לתמוך. לכן, אנחנו עכשיו צריכים ללכת עם המודל שאישר ראש הממשלה, יולי אדלשטיין, שר הבריאות, וגם זו. ואני מניח שהמודל הבריאותי פלוס מה שאני קידמתי במסגרת
תפקיד שלי בוועדת השרים לענייני שבת, לאחרתי אנחנו נראה ירידה בתחלואה. אני רוצה ברשותך, שר כהן, להספיק איתך עוד עניינים. ראש הממשלה בנימין נתניהו, במסיבת עיתונאים שהוא מכנס לפני זמן לא רב, מתייחס לפרסום בחדשות 12 בעניין הטיוח, בעניין המחדלים סביב חקירותיו, והוא אומר, לא נתניהו, לא חוקרים. ליטל, מה שפרסם אתמול עמית סגל, זה יום הכיפורים של הפרקליטות במדינת ישראל. אני אומר לך, כל אזרח, וגם אני, בתור נבחר ציבור, מודאג מאוד ממה שאני שמעתי, שבה אתה שומע שאומרים על אדם על הבולקיין, שלא רוצים לפרסם, שהוא לא מחבל, על מנת שזה במקרה לא יעזור לנתניהו. שאת רואה את ההתנהלות, שאת רואה את ניגודי העניינים, הדבר הזה מבחינתי מחייב שני דברים. דבר ראשון, הקמת ועדת חקירה ממלכתית שתבדוק את התנהלות הפרקליטות והמשטרה. אנחנו בתור האזרחים צריכים שיהיה לנו את אמון הציבור בכזה מקום. הרי תראי, אני בתור שר, יש לנו מבקר המדינה, כן. יש לנו את הציבור. מי בודק את הפרקליטות? שאנחנו רואים את הקשר בין מחש ובין המשטרה. הדבר הזה, אני אומר לך, אדיר שינה מעיניי. והדבר הנוסף זה עד שלא יסתיימו בורים להקפיא את המשפט של נתניהו, מכיוון שהדברים האלה מחייבים בדיקה. שיגידו מדוע לא פורסם הנושא של אלקיין, מדוע היו קשרים, ואומר ראש מחש, אומר לפרקליט שי ניצן, תלך, תראה ותבדוק את הדבר הזה. לכן אני אומר לך, זה היה יום מדהים ביותר. אנחנו חייבים בדמוקרטיה, שיהיה לנו פרקליטות במשטרה שאנחנו יודעים מעל כל צל של ספק, שהם עובדים בדיוק לפי הנהלים. עובדים לא מעגלים פינות ולא עושים דברים אחרים. כן. ושאתה עושה את זה, לבוא כנגד ראש הממשלה, לבוא ולפגוע בדמוקרטיה, הרי ברור שאם הם לא היו עושים את זה, כבר את יודעת, עכשיו היינו 59 מנדטים, באפריל הקודם היינו 60 מנדטים, ברור לך שהם גם הובילו את זה שהיינו בבחירות, כן. והיינו מונעים בחירות, אלמלא הדברים הבלתי סבירים שהם נעשו כאן. מחדל חמור מאוד כן, שמחייב בהחלט, ועדת חקירה. בהחלט עובדות מטרידות עלו בתחקיר הזה. אולי שאלה אחרונה ברשותך, נושאים קצת יותר משמחים. אתה נפגש היום עם יושב ראש הקבינט של צ'אד ועם בכירים בממשל צ'אד. האם היא תהיה המדינה המוסלמית הראשונה שתפתח נציגות בירושלים? אז קודם כל, בהחלט ישבתי היום עם יושב ראש הקבינט של צ'אד. פגישה בהחלט לבבית, חמה. ואני העליתי בפניו את הבקשה לבוא ולפתוח כאן נציגות בירושלים, בירת ישראל. אני שמח לומר לך ולצופים שרואים אותנו שהוא הביע נכונות, וזה מוכיח ששלום עושים מתוך עוצמה. ומדינת ישראל חזקה ביטחונית, חזקה כלכלית. דיברתי על כך שאני אדאג לארגן גם משלחת עסקית שתגיע לצ'אד, ולכן מה יגידו עכשיו? בנושא הזה של צ'אד, שיש עוד איזה הסכם או משהו כזה, אנחנו בהחלט רואים צונמי מדיני, איחוד האמירויות מן הצד האחד. והנה אני אומר לך, עד סוף השנה הזאת יהיו שני הסכמי שלום נוספים, להחתים עם מדינות נוספות מהמפרץ, ועם מדינות נוספות מאפריקה. אנחנו יוצרים כאן חזית ברמה הביטחונית מול איראן, יוצרים פוטנציאל לשיתופי פעולה כלכליים אדירים בנושא הזה. בהחלט עוד בשורה היום חשובה, כן. לעוצמה של מדינת ישראל, למדיניות שאנחנו מובילים. הרי עד היום מה אמרו לנו? וגם ההכרה של קוסובו. ליטל, מה אמרו לנו עד היום בשמאל? כן. בשום אופן לא יהיה יחסים עם מדינות מוסלמיות, עד אשר הסוגיה הפלסטינית לא תהיה. הגישה של ההתרפסות, הגישה של לבוא ולתת, היא הגישה השגויה. שאתה מצליח לבוא ולבנות את מדינת ישראל חזקה ועוצמתית, כפי שאנחנו עשינו, אתה מצליח להביא הישגים, כפי שקרה היום. כן, זמנים מרגשים, אין ספק. שר המודיעין, אלי כהן, תודה רבה לך שהגעת תודה אלינו. רבה. תודה. ועכשיו אנחנו רוצים לעבור אליך, רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום. אתה נמצא בתל אביב לעדכון בריאות שלך. כאמור, לפני זמן קצר, פרויקטור הקורונה, רוני גמזו, נכנס לבידוד. כן, ערב טוב ליטל, אני מקווה ששומעים אותי כאן על רקע ההפגנה. כן, כן. פרופסור גמזו נכנס לבידוד כאיש צוות שלו התברר כחולה ונכנס לבידוד. רוני גמזו ואנשים אחרים, הם הודיעו שהוא עטה מסכות, ובעצם זה יותר בידוד לשם הגנה, מעבר אולי אפילו כמעט לקריטריונים של משרד הבריאות. אנחנו בערב שבו כבר לפני כשעה התחילה עוצר לילי, או הסגר לילי אם תרצי, על 40 יישובים ושכונות בישראל, ו
עוד משהו בערב הזה ליטל, משרד הבריאות דורש, וזה יידון ביומיים הקרובים, להטיל מגבלות, לאו דווקא סגר, אבל מגבלות על כל מדינת ישראל החל מראש השנה. כשאתה אומר מגבלות על כל מדינת ישראל, למה אתה מתכוון? כי בעצם הסגר הלילי החלקי הזה היה סוג של פשרה. כן, אבל זה פשרה של פשרה. הפשרה הראשונה הייתה שיהיה סגר או הגבלות מחמירות על כל 40 היישובים האדומים, נכון, והשכונות בישראל. הפשרה הייתה רק עוצר או סגר לילי, ובנפרד ובלי קשר ועם קשר משרד הבריאות ידרוש הגבלות על כל מדינת ישראל. אבל את שואלת שאלה מצוינת שאין לי תשובה, אין לי תשובה ממש טובה לשאלה הזו, מפני שמשרד הבריאות עוד לא פרסם איזה מגבלות הוא ירצה. כנראה אחת מהן תהיה סגירת כל בתי הספר בישראל בכל תקופת החגים. אני חושב או מעריך שיהיו הגבלות תנועה והגבלות של התכנסויות, ותהיה המלצה ואולי ממש הוראת חוק להתכנס בבתים רק במשפחות גרעיניות או במסגרות מאוד מצומצמות, בדומה אבל לא בצורה זהה, לא בצורה אולי כזו נוקשה כמו בליל הסדר ופסח שני. זה מה שמצפה לנו בחגים, אבל זה עוד לא סגור, לא נקבע ולא רשמי. כן, אפשר רק להניח שראש השנה ייראה כאן כמו שנראה כאן סדר פסח. רן רזניק, תודה רבה לך על הדברים האלו. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו. בפרקליטות תוקפים היום את החשיפה של עמית סגל על הטיוח בעניין החוקר בפרשיות נתניהו והמייל הסודי של שי ניצן בנושא מותו של יעקב אבול קיאן באום אל חיראן, והם אומרים הכתבה כולה מגמתית, מסולפת ומוציאה דברים מהקשרם. נתניהו תוקף היום את מערכת אכיפת החוק ואומר לא נתניהו, לא חוקרים. הנה. בעקבות הפרסום המטלטל אתמול של עמית סגל, הדבר הראשון שהתגלה כאן זה דבר מדהים. התגלה כאן שיש פה חקירות פוליטיות, חקירות שהיו מזוהמות מהרגע הראשון. תפירת תיקים כשהמטרה היא להפיל ראש ממשלה מכהן. אתה יודע למה המטרה להפיל אותו באמצעים האלה? כי לא מצליחים להפיל בדרכים אחרות. אבל מה שאנחנו כולנו ראינו אתמול זה דבר, אני חושב שהוא מדהים פשוט. ראינו בכירים במשטרה ובפרקליטות מתייחים חקירות, משבשים חקירות, קוברים חקירות, מקסטחים אחד את השני, והכל למען מטרה פוליטית. עכשיו אני חייב לפני הכל להשיב על השאלה ששאלת אותי, שהיא שאלה קשה. כן, אני קיבלתי דיווח, שאלתי 3 פעמים את המשטרה, וקיבלתי דיווח מלשכת המפכ"ל שזה היה דריסה של פיגוע טרור. ואני היום, ואחר כך כשהתברר שזה לא כל כך מובן מאליו, ביקשתי להמתין לסוף, אבל הסוף לא הגיע. אז אני רוצה קודם כל להגיד בשמי, אני רוצה להביע התנצלות למשפחת אלקיאן, שאבי המשפחה, אזרח ישראל, נהרג. אמרו שהוא מחבל, אתמול התברר שהוא לא מחבל. אתמול התברר שבחירי הפרקליטות והמשטרה הפכו אותו למחבל כדי להגן על עצמם ורק כדי לפגוע בי. אבל זה הרבה יותר גרוע ממה שאמרתי, כי מח"ש, מחלקה לחקירת שוטרים, רצו לחקור את האירוע, ושי ניצן, פרקליט המדינה, סירב, הוא קבר את זה. פרקליט המדינה אומר באימייל שלו שהם קוברים חקירות, מעוותים את הצדק, מעוותים את האמת, מסיבות פוליטיות לפי מה שנוח להם. כל שרשרת הפיקוד בפנים, חוקרים בכירים, המפכ"ל, הפרקליט, פרקליט המדינה, והכל באישור ובסמכות של היועץ המשפטי לממשלה. מי יחקור אותם? הם יחקרו אחד את השני, הרי הם מחפים אחד על השני. אתם רואים את זה. זה מחדל יום הכיפורים של הפרקליטות והמשטרה. זאת לא הייתה חקירה, זאת קנוניה פוליטית מושחתת
להפיל ראש ממשלה, זה תיק 10,000. תראו מה יש פה. טיוח, שיבוש חקירות, תפירת תיקים, מרמה, הפרת אמונים, הטיית הציבור. כן, מצטרפים אליי עכשיו שניים בעניין הזה, עורך הדין יוסי פוקס, שמחה רוטמן, שלום לשניכם. הייתי רוצה לראות מופתעת מהתחקיר הזה, אבל אנחנו רואים לאורך כל הדרך כמה החקירה הזו מזוהמת וכמה התערבות לא תקינה יש בחקירות הללו של ראש הממשלה נתניהו. כן, בהחלט. אני חושב שבאמת מי שעוקב אחרי הדברים, השחיתות, צריך לקרוא לילד בשמו, השחיתות שהתגלה בתוך הפרקליטות, הולכת וצף על פני המים, כי בסוף לשקר אין רגליים. אגב, גם שי ניצן נתפס בשקריו, כאשר עמית סגל לא הראה לו את המייל, כשהוא שאל אותו מה עמדתו, והוא אמר הכל כזבים, ואחר כך הוא מראה לו את המייל, ומתברר ששי ניצן אכן לא אפשר את המשך החקירה, למרות שהוא יודע שנעשו עבירות פליליות. וצודק ראש הממשלה שאומר שהחקירות האלה זוהמו מתחילתן, כן. המטרה סומנה, וכל האמצעים היו קשרים להגיע ליעד, ראינו את זה בשלושת התיקים. כשאנחנו זוכרים מה היה עם סחיטת העדים, הדחיקה לפינה של הבן של אלוביץ' ושל אלוביץ' בעצמו, פרשת הממד החמישי שנדחקה אי שם אל תאומות הנשייה, וכל ההדלפות, מתחילת הדרך ההדלפות לתקשורת. זה נכון, ואני אוסיף עוד דבר אחד. מתגובת הפרקליטות, ניתן היה לחשוב שבעצם מדובר על מילה של עמית סגל מול מילה של הפרקליטות. אבל מה שלא שמים לב זה שבתחקיר של עמית סגל, מה קרה כאן? בכירים בפרקליטות הם אלו שהעבירו את את החומרים החמורים האלה לבדיקה של מבקר המדינה. זאת אומרת, אנחנו מדברים פה על דברים שניתנים על ידי בכירי הפרקליטות. אז הדוברות צריכה להבין שהדבר הזה נעשה מתוכה פנימה. זה לא איזה טענות של איזה כתב. כן, אז אני באמת רוצה לשאול אותך, עורך הדין שמחה רוטמן, איך אתה רואה את הדברים הללו? מביא עמית סגל בחדשות 12 גם התכתבויות של שי ניצן, ניסיונות שלו לטייח בניסיון לשמור על מערכת אכיפת החוק לדבריו. תראה, אני מבין היטב את ראש הממשלה נתניהו, וגם את מה שנאמר פה עד עכשיו, לדבר על החקירות שלו ואת העיוות שנעשה לו, וזה, למרבית הדברים אני כמובן גם מסכים. אבל זה בכלל לא השאלה של נתניהו. את אותו דרך, אותה דרך פעולה, אותן תגובות, אותן הכחשות, אותן מתקפות אישיות על כל המבקרים, ראינו נגד הילה גרסטל מבקרת הפרקליטות, הרבה לפני שתיקן נתניהו נולדו, ראינו, פשוט כל מי שנגע, כל מי שמבקר, כל מי שמציע שינויים, כנגד בשר מבשרה של הפרקליטות, הלך לו מכבר, כנגד דן אלדד, על כך שהוא העז לקבל מינוי משר המשפטים דאז אמיר אוחנה. אנחנו רואים, ולא נשכח גם מה שעשו לקודמתו, אורלי בן ארי. הסיטואציות האלו של מערכת שלא מוכנה לקבל ביקורת, התהפך העולם, הם לא מוכנים לשמוע ביקורת. הבעיה הזאת מתחילה מלמעלה, כפי שהגדיר זאת גם ראש הממשלה. ומה שתמוע בעיניי זה חוסר המעש. כלומר, עומד ראש הממשלה ומדבר על להקים ועדת חקירה עצמאית. באותו רגע, באותו זמן, הצעתו של חבר הכנסת סמוטריץ' שמחר הייתה אמורה אולי לעלות בכנסת, להקים ועדת חקירה פרלמנטרית כזאת כגוף חקירה עצמאי, יריב לוין, יושב ראש הכנסת, דוחה אותה. כן. ואנחנו זוכרים מה נעשה בנוגע לניגודי העניינים של השופטים לפני חודש. אם אין לראש הממשלה אמון ביועץ המשפטי לממשלה, ולפי מה שנאמר, כנראה שאין אמון, יש חובה, אפילו לא אפשרות, יש חובה שהממשלה תתכנס, תקבל החלטה ותדיח את היועץ המשפטי לממשלה. לא ייתכן שהיועץ המשפטי לממשלה ימשיך לכהן בתפקידו כשלראש הממשלה אין אמון בו. אז יגידו, אוקיי, אבל הוא מתערב, היועץ המשפטי לממשלה הוא התובע שלו, אין בעיה. שיגידו, הוא יוכל להמשיך לעסוק בענייני התביעה, אבל אנחנו צריכים יועץ משפטי שאנחנו סומכים עליו בענייני הטיפול בקורונה, יועץ משפטי שאנחנו סומכים עליו בעניין חקירה של הפרקליטות והגופים הקשורים אליה, יועץ משפטי שאנחנו סומכים עליו בכל דבר ועניין. כרגע יש משבר אמון מאוד מאוד גדול בין המערכת הפוליטית לפרקליטות המדינה, לגופי האכיפה. יש משבר גדול, ואנחנו גם מתבשרים שהערב שרה נתניהו מתכוונת לאתור כדי לבטל את הרשעתה בפרשת המעונות בעקבות הסיפור הזה. נכון, זה חלק מאותו דבר, ובסופו של דבר המשבר הזה גם פוגע ביכולת שלנו לטפל בקורונה, גם פוגע ביכולת של... באמת, כי אין אמון במשטרה, אז אתה לא יכול לצפות מהמפכ"ל מה הוא יעשה ומה הוא לא יעשה. המשבר הזה פוגע בכל סדרות השלטון. היועץ המשפטי לממשלה, לצערי,
לצערי, מעורב בהמון המון דברים, וכל צעד שלו וכל החלטה שלו אמור להיות חשוד כרגע בעיני מקבלי ההחלטות ובעיני הציבור, בהטייה סביב תיקי נתניהו, והדבר הזה צריך להיפסק. כן, וגם שמענו איזושהי שתיקה רועמת בקרב לא מעט שרים, למשל שר המשפטים אבי ניסנקורן. טוב, העניין הוא פשוט, וזה גם בהתייחס למה שחברי אמר על הנושא הפוליטי. השר ניסנקורן מונה, בתור החתול ששומר על השמנת, התברר שהשמנת זה שחיתות של ממש בפרקליטות. היות ושר המשפטים הוא היחיד שיכול להתחיל את תהליך הדחת יועץ משפטי לממשלה, אנחנו יודעים שהממשלה הזאת זה לא יכול לקרות. יכול להיות באמת שבמובן הזה, כשאנחנו יודעים כמה קריטי הנושא המשפטי, הקמת ממשלה בדרך הזאת הייתה מעשה אולי מסוכן ביותר למערכת, מדברים על מערכת אכיפת החוק. אי אפשר לעשות צדק כשמישהו בעצם מונע את האפשרות לחקור, הם תמיד אומרים שהם שומרי הסף, כן. אבל מי שומר עליהם, מי חוקר את החוקרים, כשאנחנו כל יום מגלים את הדברים הללו. ואני אוסיף עוד דבר אחד, נתניהו בשבועות הקרובים, פרקליטיו אמורים להגיש בכתב את הטענות המקדמיות שלהם, טענות מן הצדק. מה שקרה אתמול זה תוספת טענה מן הצדק ודת משקל לעניין תיק 2000, משום שהחוקר שכן בתחילת הדרך חקר פה בתיק, היה בניגוד עניינים חמור, לא זו בלבד שהוא עבר עבירה פלילית, כשהוא לא דיווח והמשיך לעסוק בתיק, זה מה שנקרא זיהום החקירה, זה הגנה מן הצדק. ראינו את זה בתיק 4000, אין ספק. וגם בתיק 1000, ובעצם, איך אומרים, מי שהרוויח מה זה בעיקר פרקליטיו של נתניהו. כן, כשאנחנו יודעים, שמחה, שהדבר הזה יכול, עלול להתגלגל לבגץ, וגם שם אנחנו יודעים איך הדברים נסגרים. המערכת תמשיך ותשמור על עצמה. אני אומר, התהליכים פה מגלים לנו כשל מבני. כשל מבני, אפשר לדבר על תיקי נתניהו מעכשיו עד מחרתיים, אפשר לדבר על הכשלים שנחשפו אצל עמית סגל וכשלים אחרים. אם היום יושב בפרקליטות אדם, מקרה היפותטי, לא קרה מעולם, יושב אדם בפרקליטות ומזהה שמישהו מהנהלת הפרקליטות, בכיר בפרקליטות, פועל, בוא מקרה היפותטי, לקח שוחד, אין לו למי לפנות לברר את הסוגיה הזאת, אין מי שיגיש נגדו כתב אישום. החלטת הממשלה שממנה את היועץ המשפטי לממשלה, החלטת הממשלה שמכוחו ממונה, קובעת שאם הוגש נגדו כתב אישום, אז אפשר להפסיק את כהונתו. מי יגיש כתב אישום נגד יועץ משפטי לממשלה שסרח? מי יגיש כתב אישום נגד פרקליט מדינה, שבמקרה הזה הוא גם יועץ משפטי לממשלה שסרח? זו הבעיה העיקרית. מי יעשה את זה? אז ממילא יש אות מתה בהחלטת הממשלה, יש באג שהתהליכים עכשיו גילו, ואנחנו צריכים כל הציבור, כן. נבחרנו, צריכים לפתור את הבג הזה, צריכים להקים גוף חקירה עצמאי שיוכל לחקור פרקליטים, שוטרים וגם שופטים במקרה הצורך, אבל הדבר הזה חייב לקרות. כן. הייתה כן, גם הצעה של השר אוחנה להזריח את מחש. כן, רציתי להוסיף שאני ראיתי שגם חבר הכנסת, אחד מחבר הכנסת בליכוד, פנה גם וביקש לבטל את כתב האישום בתיק 2000. אמרתם שגם שר נתניהו פנתה. שר נתניהו, נכון. עכשיו מיקי זוהר. לא, אבל הדברים האלה הם לא מופרכים. אני חוזר ואומר, מבחינה משפטית, הנושא של תואר החקירה, מדברים על תואר הנשק, המושג הזה גם הוא בחקירה, שהיא מזוהמת מתחילתה, כשאנחנו יודעים שגם ככה הנסיבות והעילות שיש בכתבי האישום האלה הם כאלה שמעולם לא יגשו כתבי אישום נגד אף אחד, אגב, לא רק במדינת ישראל. ולכן אמר מישהו בצדק היום, אחד לא זוכר עד מהכתבים, אמר שמצפים מפרקליטות שמגישה כתבי אישום על עבירות תקדימיות של תן וכך, יחסי תן וכך, או מתנות, או זוטי דברים, כן. שהם יהיו מה שנקרא ברמת מלאכי השרת, להגיש כתבי אישום כאלה. ומה מתברר? שהחוקרים או הפרקליטים, נזכור שמנדלבליט בעצמו יש לו תיק פתוח במשטרה, זאת אומרת, איך, מי יכול לעלות על הדעת שיוגשו כתבי אישום כאלה נגד ראש ממשלה מכהן, כשאלה שמגישים אותם, היו צריכים להגיש לקדם כתבי אישום. כן, כשבסופו של יום מגלים שהכל, הכל נגוע, כל כך עצוב. יוסי פוקס, שמחה רוטמן, תודה רבה לשניכם. תודה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. עכשיו לפרסום ראשון של חדשות 20, מעל 60 עצורי חמאס במבצע המעצרים הגדול ביותר מאז מבצע שובו אחים. קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון, אנחנו איתך, אתה עם הפרטים. כן, צה"ל עורך הלילה הזה בחסות תרגיל גדול שעורך כל הצבא, כל פיקוד יוש וכל המפקדות מסביב לו. אירוע גדול מאוד של מעצר של למעלה מ-60 מחבלי חמאס, כפי שאמרת, באזור יתיר, באזור יתא, באזור חברון.
אזורים שבהם מחבלי החמאס מתכננים בתקופה האחרונה לבצע סדרה של פיגועים. אנחנו עדים לכך שמידע מודיעיני שמצטבר בקרב מקבלי ההחלטות מדבר על כך שהחמאס מנסה לבצע בתקופה הקרובה גם פיגועי ירי, גם פיגועי חטיפה, גם פיגועים של בקבוקי תבערה, גם פעילות על הצירים, גם תקיפת יישובים, ולכל אלה נערך הצבא בתקופה האחרונה. במקביל, הלילה הזה, החל משלוש לפנות בוקר, בפיקודו של מפקד האוגדה, תת-אלוף יניב אלאלוף, כל חטיבת הקומדו, ביחד עם מאות חיילי מילואים נוספים, פורצים לבתיהם של מחבלי החמאס, עוצרים אותם, וזה מלמד על חלק מהתפיסת עולם של הצבא, שצריך לחשוב אחרת. אי אפשר רק להסתכל על הצפון, אי אפשר רק להסתכל על עזה, צריך להסתכל גם על יהודה ושומרון. הסיבות לכך הם כמה. ראשית, הקורונה בהחלט מדאיגה את קברניטי צה"ל, את פרנסי צה"ל, שכן עצם העובדה שבצבא ישנו יותר ויותר ראייה של מציאות של אנשים חולים בתחומי יהודה ושומרון, בתי החולים קורסים שם, ואז כל הזעם שלהם פונה כלפי ישראל. ראינו את זה גם בחודש האחרון בחמישה הפיגועים, גם בראש העין, גם בפתח תקווה, גם בתפוח, גם באריאל, גם בירושלים. חמישה פיגועים בחודש האחרון לעומת אפס הרוגים, ברוך השם, בשנה האחרונה בכל יהודה ושומרון. הצבא לוקח את זה בחשבון. כן, כשבמערכת הביטחון, במערכת הביטחון, קובי, רואים את הפיגועים האחרונים כאיזשהו רצף שיכול להתפשט. נכון, בהחלט את צודקת, וזאת הנקודה השנייה והמשמעותית. אפשר להסתכל על זה כרצף שיכול להתפשט, ולכן נערכים. לא בכדי מקבל צה"ל בפעם הראשונה מאז תחילת הקורונה תקציב ענק לקיים תרגיל כזה. לא בכדי פעם ראשונה מוציאים מאות חיילי מילואים מבתיהם עם הקורונה ומגלות הקורונה לצאת לארבעה ימים של תרגיל רחב וכיף בכל גזרות יהודה ושומרון, בכל היחידות שם, בכל שש החטיבות, בכל הגדודים שנמצאים שם, עם חיילי המילואים. זה לא דבר שקרה בחצי שנה האחרונה, כי בצה"ל הבינו שאם לא התכוננו למציאות שיכולה להתפרץ מהרגע להרגע, הם לא יהיו במקום נכון. נוסיף לכך, ליטל, גם הפעם הראשונה פרסום הערב הזה, על כך שהתיאום הביטחוני עם הפלסטינאים קרס לחלוטין. אם עד לפני חודש, חודשיים, שבוע, שבועיים, הם היו עונים מדי פעם למייל, לווטסאפ, הם לא עונים לשום דבר. רק בשבוע שעבר היו שלוש שריפות ענק ברמלה. הישראלים הציעו את שירותיהם באמצעות מטוסי כיבוי, באמצעות של עזרה ראשונה, הם לא הסכימו לקבל שום דבר. הסיפור עם אבו דאבי, הסכם אברהם, מה שמכונה, כן, נתן להם בוקס בבטן כלשון אנשי הצבא, וזה כן בהחלט מדאיג את קברניטי צה"ל. קובי פינקלר, תודה רבה לך על העדכון הזה. תודה. תודה, ערב טוב. עכשיו אנחנו לעניין אחר, אנחנו עוברים לדנמרק, שם הצעת חוק מאיימת להטיל איזשהו איסור על קיום ברית מילה במדינה, ומצטרף אלינו הרב יאיר מלכיאור, רבה של העיר קופנהגן מדנמרק. שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב. כן, אז בוא ספר לנו על החוק הזה שמרחף שם מעל ראשיכם. לא מדובר במשהו חדש, זה משהו שבאוויר כבר 25 שנה יש קמפיין נגד ברית מילה במדינות הצפון, ובעיקר בדנמרק, ופה מדובר בעצם בהמשך של תהליך שהתחיל לפני שנתיים, שהייתה הצעת חוק אזרחית, זה מה שאפשר לעשות פה בדנמרק, שהציעו לאסור ברית מילה, ואז לפני כשנתיים, כמעט כל המפלגות הפוליטיות אמרו שמתנגדים לכזה איסור, כדי לא לפגוע ביהודים ולא להבריח יהודים מדנמרק. כשאני מניחה שהדבר הזה עורר סערה גם בקרב הקהילה היהודית וגם בקרב הקהילה הערבית במדינה. כן, למרות שמי שבעיקר עומד בחוד החנית, השאלה דווקא של היהודים, מדברים הרבה על העניין של ברית מילה בקרב ילדים קטנים, זה בעצם הנושא שעליו תמיד ממוקד כל השיח. והקהילה המוסלמית גם שמחה בהקשר הזה להתחבא מאחורי היהודים, כי הם מרגישים מראש פחות פופולריים. וזה משהו שהוא קצת עצוב בהקשר של חופש דת, שראוי שחופש דת יהיה לכולם, לא רק ליהודים, אלא גם למוסלמים, כולם צריכים לדאוג לחופש דת של כולם. זה אכן ממש שיש איתו דאגה. מצד שני, הממשלה לדוגמה תומכת בנו באופן, באמת במאה אחוז, מראשת הממשלה ושר הבריאות וכל הגורמים הרלוונטיים. מה שבעייתי הוא שיש המון קולות שרוצות לדחוף לחופש הצבעה במפלגות השונות. כן. וזה משהו שיכול ליצור תסיסה, כי זה נושא שהוא נורא נורא פופוליסטי בדנמרק. במשך 25 שנה היה קמפיין נגד ברית מילה.
של כמה... ואיך באמת, איך באמת אתם שם בקהילה היהודית מגיבים לדבר הזה? אנחנו עושים ככל שיכולתנו גם בהקשר של לובינג, בהקשר של להיפגש עם פוליטיקאים ולדבר עם כל מי שאפשר, גם בהקשר של איגודי הרופאים, אנחנו נעברים באנשים מכל מיני מקומות, עושים באמת שיתוף פעולה אסטרטגי ותכנוני איך לפעול. חשוב מאוד לציין ולהדגיש, זה לא אנטישמי, זה לא מיועד נגדנו. מי שמריצים את הצעת החוק הזה רואים בעצמם אבירי הליברליזם, חופש הבחירה של הילדים וכולי. וזה מה שאנחנו גם כן מאוד מעבירים בקרב, גם יש אנשים מסוימים שאולי יש להם מוטיבציות אחרות, אנחנו קודם כל נלחמים בזה באופן נגד הדעה הרווחת פה, לאור הקמפיין שזה כביכול משהו שמועיל לילדים. כן, בהחלט, בהחלט מאבק לא פשוט שאתם תצטרכו לעשות שם. הרב יאיר מלכיאור, רבה של קופנהגן, תודה רבה לך על השיחה הזו. תודה. תודה לכם, ערב טוב. עכשיו אנחנו רוצים לעבור לאלעד, לך הלל, עדכון שלך, שם מוטל סגר ממש ברגעים אלה, עד השעה 5 בבוקר, הלל. כן, אנחנו עדיין נמצאים כאן מחוץ לעיר אלעד, ואני רוצה להפנות את תשומת לב הצופים שלנו, להסתכל ממש עכשיו כעת על הכניסה לעיר, וגם על צטה, אם שלמה הצלם יוכל טיפה למרכז, לא בודקים את הרכבים, לא בכניסה לעיר ולא בצט העיר, זה לא מה שהורגלנו לראות, זה הכי רחוק מלהיות סגר, וזה קורה זמן קצר לאחר שבחירי המשטרה היו כאן לרבות ממלא מקום מפכ"ל המדינה, שכולם כאן הדגישו את החשיבות באותו סגר לילי, ביחד עם ראש העיר שאמר אנחנו ניישר קו עם ההחלטה, כפי שאנחנו כרגע יכולים לראות ולדווח, סגר זה ממש לא. אז אנחנו שוחחנו על כך עם ראש עיריית אלעד, שהביע את זעמו ואת זעם התושבים, בואו נצפה בדברים. ערב טוב, ישראל פורוש, ראש עיריית אלעד. לפני פחות משעה, הוטל סגר על העיר. מה התחושות? תחושות לא פשוטות, לא טובות, נעשה ולמגזר החרדי, אבל אנחנו אנשי חוק, אנחנו מתמודדים ופועלים בעניין של ליישם את מה שמבקשים. אתם מרגישים שבוצעה אפליה כנגד המגזר החרדי, כנגד העיר אלעד? לא מישהו ביצע את האפליה, אבל יש פה קורונה שאף אחד לא יודע איך מודדים עם זה. צריכים למצוא את האשם. לא מוצאים את האשם, מצאו את המגזר הנכון לזרוק עליו את הסיפור, מצרפים אלינו גם את המגזר החרדי. תזכור, יש לנו מדינה אחת, אנחנו בתקופה הזאת מפרקים אותה. כשאתה אומר אנחנו מפרקים אותה, על מי אתה מדבר? על עם ישראל? על המגזר הכללי, כי אני אומר, כשלפני חודש קרה סיפור בקפריסין, עם סיפורים שלא יעשו, אף אחד מהמגזר החרדי לא קם ויצא. הבנו שזה סיפור מצער. כשלפני שבוע קרה סיפור באילת, לא סגרו בתי מלון, סדום ועמורה מה שקורה שם. יכלנו לתקוף את המגזר הכללי. כשבכפר סבא עולה זמרת ויש מאות סביבה בלי מסכות, כולם רוקדים ומתנהלים בצורה הזאת, אף אחד מאיתנו לא מדבר. צריכים לטפל. כשבציבור החרדי, שכולם רואים שהם עם מסכות, היגיינה, שומרים על עצמם, יש בעיה, כי אנחנו גרים בדירות צפופות, משפחות ברוכות ילדים, במקום לטפל בבעיה, החליטו לזרוק עליהם את האשמה. תראה ראש העיר, כאשר אנחנו עוברים על רשימת 40 הערים, הערים החרדיות והערביות... כן, כך מוקדם יותר הערב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. בכיר באיחוד האמירויות, דוקטור עלי רשיד אל נועיימי, אמר כי הוא מעריך שהסכם השלום עם ישראל ייחתם עוד החודש, ומיד לאחר מכן יכוננו טיסות ישירות בין המדינות. ובמסגרת כינון היחסים, אנחנו מדווחים היום על הקמת פורום עסקי ישראלי-אמירתי, שהוקם בירושלים על ידי אנשי עסקים, שמטרדו קידום פרויקטים כלכליים במזרח ירושלים. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, אתה עם הפרטים? נכון, ערב טוב. ממש בימים אלה הולך ומוקם הפורום העסקי הישראלי-אמירתי שמקום מושבו בירושלים. למעלה מ-50 אנשי עסקים כבר הצטרפו לפורום הזה, ובין השאר בכוונתו לקדם פרויקטים ומיזמים כלכליים גם במזרח ירושלים, במקומות שבהם עד כה עיריית ירושלים ישראל לא הצליחה לקיים ולו פרויקט אחד. צריך לומר, מהצד הישראלי עומדת בראש הפורום הגברת פלר חסן נחום, היא המשנה לראש עיריית ירושלים והממונה על קשרי החוץ מטעם העירייה. בצד השני אומר טני שיראוי, אחד מבחירי אנשי עסקים באמירויות,
ולצידם, כמו שאמרתי, עוד עשרות אנשים. בין השאר מדברים על פרויקטים של תיירות, חקלאות, טכנולוגיה, ובין השאר דובר גם על מה שמכונה סיליקון ואדי, על משקל סיליקון ואלי. ואלי, כן. וסיליקון ואדי מתוכנן לקום בירושלים, דווקא בוואדי ג'וז, במזרח העיר. שוחחנו עם שיראוי היום, והוא אומר לנו, איבדנו די ויותר זמן, וכעת אנחנו רוצים להנגיש את פירות השלום האלה גם לתושבי מזרח ירושלים, ולמרות שהרשות הפלסטינית מתנגדת. צריך לומר שמועד ההשקה נקבע ב-13 באוגוסט. מעניין. וכבר באחרונה אמר ראש העיר, מר משה ליאון, על כך שהוא קיבל פניות מהאמירויות להשקעות בירושלים. אם אנחנו מסתכלים מאחורי הקלעים של היוזמה הזאת ומאות דברים שאנחנו למדים עליהם ביממה האחרונה, כבר בשנה האחרונה גורמים ישראליים ואמירתיים באמצעות צד שלישי ערבי ישבו על המדוכה כדי להביא לפרויקטים כאלו במזרח העיר, כלומר להשתמש בכסף של המגזר הפרטי העסקי כדי להקים פרויקטים במקומה של העירייה. מגעים כאלו קיימים ממש ברגע זה, כפי שאמרנו. זה מאוד משמח, ואני רוצה ברשותך, ברוך, עוד משפט באמת על המענק הקטרי שנכנס היום לרצועה, וגם הדרך של הרשות הפלסטינית למצוא איזושהי דרך עקיפה לשים יד על המיסים מישראל. כן, יש פה מהלך מעניין. היום מצייץ שר העניינים האזרחיים ברשות חוסיין א-שייח על ביקור מוצלח שהוא ערך בקטר, וגורמי רשות כבר מתארים את כוונתו לגייס מחדש סכומי כסף. המענק הקטרי שקיבלה הרשות, 300 מיליון דולר, הולך ואוזל. אנחנו מדווחים הערב על פי גורמים מרמלה, שבין השאר נבחנת אפשרות שקטר תעביר את כספי המיסים שנמצאים בישראל ושהרשות מסרבת לקבל. קטר תעביר אותם אל הרשות הפלסטינית, משום שהמצב הכלכלי שם שואף לאפס. הסעודים נעדרים בתמיכתם. הבקשות של הרשות הפלסטינית לקבל רשת ביטחון ואפילו הלוואה מהערבים נהנו עד כה בשלילה. ברוך ידיד, תודה רבה. בבקשה. מול בית ההסתדרות בתל אביב נערכת כעת הפגנה של מספר ארגוני ימין כלכלי נגד איומי ההסתדרות להשבית את המשק, זאת בעקבות כוונת שר האוצר להפחית בשכר עובדי המגזר הציבורי. ארז צדוק, פרשננו לענייני כלכלה, אתה נמצא בהפגנה הזו עם חברת הכנסת שרן השכל, אנחנו עם הדיווח שלך, ארז. כן, אנחנו פה בהפגנה, יש פה כמה מאות של אנשים, חם פה מאוד, ולא רק בגלל מזג האוויר, אנשים פה מאוד פסים, יש פה מספר ארגונים שהגיעו כדי למחות נגד ההסתדרות, נגד כוונות השביתה, וגם בכלל צריך להגיד באופן כללי נגד ההסתדרות, בלי קשר לאיומי השביתה הנוכחים. ואנחנו פה עם חברת כנסת שרן השכל, חלק מחברי הכנסת הבודדים צריך להגיד, שהגיעו לפה. ערב טוב, שרן. שלום, ארז, ערב טוב, וערב טוב לכל הצופים. הייתי אומרת יותר מחברי הכנסת שיש להם אומץ להגיע לפה היום בערב, כי מבחינת ההסתדרות הם לא בוחלים באמצעים, כולל איומים וטלפונים, כן. על מנת גם להבהיל חברי כנסת כאלו ואחרים לא להגיע למקומות האלו. אני רוצה לדבר איתך על האומץ הזה, כי האומץ הזה זה הדבר הכי בעייתי. דיברנו קודם עם חבר כנסת אמיר הלוי, ושאלתי אותו שאלה פשוטה, הוא בא פה להפגין, הוא מדבר עם המפגינים והכל, ואני שואל אותה, תגיד, שיביאו חוקים נגד ההסתדרות, חברים, אם אפשר דקה, שיעבירו חוקים נגד ההסתדרות, את חוק השליש, חוקים אחרים, אתה תצביע בעד או נגד, הוא לא הסכים לענות. אז מה זה עוזר שבאים לפה להפגנות? תקשיב, ברגע שאני אצליח להגיע למקום בו מקבלים את ההחלטות, כמו שרים רבים שנמצאים כרגע בממשלה, אני לא אפחד לבצע את המהלכים האלה. אני אזכיר לך, לא רק בכנסת הזאת, גם בכנסת הקודמת, כן. הגשתי את חוק בוררות חובה, כן. הגשתי את חוק השליש, גם בקואליציה שהייתה קואליציה ימנית, לא העבירו לי את החקיקות האלו בוועדת שרים לענייני חקיקה. אני מקווה מאוד שלך ולאחרים שבאמת אכפת להם שיהיה להם את הכוח לשנות. כרגע האנשים פה מאחורה לא אופטימיים, אבל הלוואי יהיה לכם את הכוח. אנחנו נעשה את זה. חייב להחזיר את השידור לאולפן. אנחנו פה בהפגנה, היא תמשך עוד קצת, מחזירים לכם את השידור. ארז, תודה רבה לך, תודה רבה. לעניין הבא, שר התקשורת יועז הנדל ביקר היום בחבל בנימין, שם פגש את החקלאי איתן זאב שהותקף בידי פלסטינים לפני כחודשיים, אך הוגש דווקא נגדו כתב אישום. עוד הוא שמע על בעיות הקליטה והתקשורת באזור. יפעת אריאלי, כתבת ההתיישבות שלנו, עתימה, פרטים.
כן, אז שר התקשורת מגיע היום לחבל בנימין, שכמו כל אזור איו"ש סובל מבעיות קליטה קשות מאוד. את תחילת הביקור באמת מתחיל אצל החקלאי שלפני כחודשיים נאלץ להגן על עצמו וביצע ירי כלפי התוקפים. הוא מצא את עצמו נאשם לאחר שניסה להגן על חייו. מצב הזוי לחלוטין. בסופו של יום זכור לנו, גם דיווחנו על הנושא הזה, אבל לא לשם כך התכנסנו. בעיות הקליטה הן עלולות לסכן חיים רבים יותר. שמדברים עליהן כבר שנים, יש לומר. שנים כבר מתריעים, מדברים על בעיות הקליטה ועל כמה זה עולה בסוף בחיי אדם. זה עולה בחיי אדם, זה יעלה בחיי אדם, זה לא משהו שיקרה מחר. גם כשדיבר שר התקשורת על הסיבים האופטיים, זה ייקח 5 שנים מרגע האישור, את יודעת, בתוך תחומי הקו הירוק, עד שזה יגיע ליהודה ושומרון. אני לא מאמינה שזה באמת יגיע כל כך מהר, כמו שכל הדברים לא מגיעים כל כך מהר לשם. כשגם כשאם דיברנו על ענייני התיישבות, גם חברת הכנסת שרן השכל מתייחסת היום לפינוי הצפוי של מצפה כרמים ותוקפת את בג"ץ. נכון, היא תוקפת שוב את השופטת חיות על כך שבסופו של יום גם בפסק הדין נכתב שהתושבים פעלו בתום לב ורכשו את הבתים מהמדינה, והמדינה לא פעלה בתום לב, על כך מענישה חיות את התושבים של היישוב. ההשלכות של פינוי של יישוב כזה עלולות להיות הרות אסון לכל ההתיישבות הצעירה. חשוב מאוד להבין שחלילה היישוב הזה יפונה, יפונו רבים מאוד אחריו, ועתידה של ההתיישבות בסכנה. עוד ככה לסיום אומרת שרן השכל, שדווקא פסק הדין נכתב לא בתום לב, בניגוד להתנהלותם של התושבים שרכשו את הנכסים כדת וכדין. כן, מעניין מאוד. את תמשיכי לעקוב אחרי העניין הזה, יפעת. ברוך, אולי עוד מילה ממך. רק עכשיו דיברנו על שיתופי הפעולה בין ישראל ואיחוד האמירויות, ואנחנו מתבשרים ממש עכשיו כי החתימה על הסכם השלום תתבצע ככל הנראה בעוד שבוע מהיום, ב-15 בספטמבר, בבית הלבן. נכון, גם אם באמירויות חוזרים ומאשרים שכך אכן הדברים, למרות שהיו פרסומים קודמים שמה הדבר צפוי להידחות. אנחנו שוחחנו היום מגומים באמירויות שמדברים על שלום חם מלא שנובע בעיקר מהדדיות בין ההון האנושי הישראלי לבין ההון האנושי באמירויות בתוך מחצית הראשונה של ספטמבר. כשכולנו אגב חשבנו שההסכם הזה ייחתם איפשהו באוקטובר, יותר קרוב לבחירות בארצות הברית, הערכה שלי, אם חותמים על ההסכם כבר עכשיו בעוד שבוע, כנראה שיש עוד הסכמי שלום בקנה. נכון, בין השאר מדובר גם על כך שצ'אד עשויה לפתוח משרד או נציגות כלשהי בישראל. כאמור, מהאמירויות אנחנו מדווחים שזה יקרה במחצית הראשונה של ספטמבר. כן, ימים מרגשים, אין ספק. ברוך ידיד, תודה רבה לך, תודה. לפני סיום, אנחנו עם תחזית מזג האוויר. ברוב אזורי הארץ יוסיף להיות חם מהרגיל עד שרבי והביל לאורך מישור החוף. עומסי חום כבדים עד קיצוניים יוסיפו לשרור ברוב האזורים. כך תחזית מזג האוויר ליומיים הקרובים. זהו, אנחנו סיימנו. מיד אחרינו הפטריוטים עם ינון מגל, וב-10 האולפן הפתוח עם בועז גולן. תודה רבה שצפיתם. אנחנו נהיה כאן גם מחר באותה שעה. המשך צפייה נעימה ולהתראות.